ערב טוב, ברוכים הבאים לפורום הרצאות האורח של תוכנית המצטיינים. אנחנו מארחים הערב את עורך הדין משה קריף. משה קריף הוא דמות ידועה מבחינה ציבורית, התחיל את דרכו דווקא בעיתונות ובעולם יחסי הציבור, אבל רשומים על שמו עתירות משפטיות כבדות משקל או תנועות לוויתן, כמו שהוא קורא לזה, בגץ הקרקעות, שהוא זה שעמד מאחוריו, גבעת עמל שנשמע היום, תכף נגיד כמה מילים על זה, ובגץ ומלחירן, סליחה, תביעת ומלחירן שהיא עומדת בבית המשפט היום. במהלך השנים, במיוחד בשנים 2015-2016, המאבק סביב הזכויות של התושבים בגבעת עמל עלה הילוך והפך להיות עניין ציבורי גדול. תושבי השכונה פנו לעורך הדין קריף מתוקף ניסיונו והיכולות שלו מהעבר לייצג אותם. הוא ייצג אותם בתובנה ייצוגית. אתם בטח שומעים הרבה על מה קורה בגבעת עמל או מה קרה בחודשים האחרונים. אני ביקשתי ממנו לבוא ולספר את הסיפור האמיתי מאחורי הקלעים, שהוא סיפור דרמטי ועצוב. בבקשה. שלום, ערב טוב. ראשית, תודה לכם, לפורום הנכבד הזה, ותודה לחברי פרופסור בן זקן על ההזדמנות לספר סיפור שהוא סיפור חשוב. ואני חושב שאני מספר אותו באופן פומבי, ציבורי, בפעם הראשונה מאז 2016, זה כמעט 5 שנים. ומפני שאירועי גבעת עמל, לפחות מהאופן שבו אני נגעתי בהם, היו כאלה שבחינתי, גם מבחינת תוצאה אישית שלי, בעקבותיהם אני, מאדם שכתב בעיתונים בצורה די קבועה, הייתי פובליציסט, כותב מאמרים בידיעות אחרונות ובגלובס, במשך שנים ארוכות, דמות ציבורית שמופיעה הרבה במרחב הציבורי-חברתי בישראל. אני חושב שמאז די בלמתי את עצמי וסחרתי את עצמי במילה סכר, בעקבות באופן אישי, בעקבות אירועי גבעת עמל. בטח אני אסביר לכם גם את הסיבות לכך. כשאני אספר את הסיפור הזה, אני אספר גם את סיבותיו ואת קורותיו. ולפני כמספר שבועות, באמת פינו את תושבי גבעת עמל, שכונה שיושבת על כביש ההלכה בתל אביב, במקום אסטרטגי. פינוי כואב שזכה לתמונות דרמטיות בעיתונות, בתקשורת. באמת הסיפור של גבעת עמל הוא סיפור כואב, הוא סיפור של עוולה. אבל אני גם קראתי לו סיפור של החמצה, ואני אתאר בפניכם גם את ההחמצה. כפי שאבנר אמר, אני הרבה שנים הייתי איש תקשורת, לימדתי שיווק פוליטי גם בבר אילן וגם בתואר השני באוניברסיטה העברית בירושלים. התמחיתי בשיווק פוליטי בכל מה שקשור לבניית מאבקים ציבוריים עם בית תקשורתי מאוד רחב. עסקתי בזה הרבה מאוד שנים. בעשור האחרון אני גם לקחתי את המיומנות הזאת לטובת שדה המשפט. ואת המיומנות הזאת תמיד, גם התקשורתית וגם הציבורית, ובשנים האחרונות גם המשפטית, הבאתי לתוך המאבקים החברתיים שיצא לי לנהל או לעמוד או לשאת יחד עם חברים אחרים את מסע ניהולן. והסיפור של גבעת עמל יש לו, ההקדמה הזאת חשובה, לא מבחינת ביטוי של קורות חיי, אלא בעיקר בגלל שהסיפור של גבעת עמל היה לו היבטים גם ציבוריים, גם תקשורתיים וגם משפטיים. כלומר, הוא נושא עמו מין שלוש שכבות גיאולוגיות של היבטים, גם ציבוריים, גם תקשורתיים וגם משפטיים, וכל אלה אני אתאר בפניכם במהלך השיחה הזו. אני שנים ארוכות התעסקתי בנושאים חברתיים, התעסקתי בניסיון למצב אותם בתוך סדר היום הציבורי הישראלי, הייתי מקימי עמותה שנקראת הקשת הדמוקרטית המזרחית, עשינו את בגץ הקרקעות בכל מה שקשור לאדמות של הקיבוצים והמושבים, ניהלנו את המאבק הציבורי הזה והמשפטי הזה עד בית המשפט העליון, שהכניס לתוך תחניו את המושג צדק חלוקתי, כלומר הקרקע הוא קרקע של כולם, ולכן היא צריכה להתחלק לכולם באופן שווה, ואי אפשר להניב מתוכה תמורות עבור קבוצה קטנה מהאוכלוסייה, גם אם היא שמרה על ה...
הקרקע הזאת מטעמים חקלאיים. זה היה בגץ מאוד תקדימי שהתקבל ב-2002, הקשת הוקמה ב-96, ובאמת נכנס לספרי המשפט באופן עמוק עם המושג צדק חלוקתי. אני גם בשנת 2005 כתבתי את הספר המזרחית בהוצאת גלובס, שסיכם עשור של פעילות חברתית, שנקרא מאבק החברתי בישראל בשנים 95-2005, ואני במשך שנים ארוכות מתנהל במרחבים האלה של צדק חברתי וצדק קרקעי. וסיפור גבעת עמל, שכונה בתל אביב על חורבות הכפר הערבי ג'מוסין, אני מגיע אליו בשנת 2015. בשנת 2015 אני מופיע בכנס גלובס לנדלן, בדיון על קרקעות עם מנכ״ל, מי שהיום היה בשעתו יועץ המשפטי של רשות מקרקעי ישראל, ינקי קוויט, היום הוא מנכ״ל רשות מקרקעי ישראל, ויחד עם נציג של התנועה הקיבוצית על צדק קרקעי צדק חברתי בקרקעות. ובמהלך הדיון הזה, ככה לקראת סופו, אני מקבל פתק מאנשים, קבוצת אנשים שיושבת בקהל, שאומרת לי, אתה כל כך מבין בקרקעות, למה אתה לא עוזר לנו? אמרתי, מי זה לנו? באה שלי בתום הזה, ואמרו לי, תשמע, אנחנו קבוצת התושבים בגבעת עמל. גבעת עמל זה שוב, השכונה הזאת, אני מקווה שכולם מכירים אותה, היא בפעתי, זאת אומרת, לא בפעתי, ליד צומת ההלכה מצד ימין מול מוגדלי יו, כל האזור הזה היה הכפר הערבי ג'מוסין, אזור מאוד, מאוד פוטנציאל הקרקעות שלו, הערך הכלכלי שלו הוא עצום, ומנסים לנשל אותנו, כך אומרים לי, ואולי תוכל לעזור לנו. אני מגיע באמת לגבעת עמל, ואני מגיע לפגישה עם התושבים, ואני לומד על עוולה קשה מאוד שנעשית על הגבעה. אני אגיד עליה כמה מילים, אחרי זה אני ארחיב. ב-1949, תוך כדי ניהול קרבות של הקמת המדינה, מבקש בן גוריון מקבוצת תושבים מנווה צדק, וכמה אנשים שגרו שם, להיכנס לכפר הערבי ג'מוסין, שנמצא בדיוק במקום שנמצא היום גשר ההלכה, כפר גדול עם פרדסים, שהיום זה איפה שחוב ויצמן בית החייל, והצד השני של הילון, ומבקש מקבוצת האנשים האלה שהמאפיינים שלהם היו ברורים, הם היו אנשים שהגיעו מנווה צדק, והמאפיינים שלהם האתניים, הדתיים היו ברורים, הם היו מזרחים, ומבקש מהם להיכנס לתוך בתי הכפר הערבי הנטושים של ג'מוסין, מסיבות ביטחוניות, מפני שזה היה צפון תל אביב, האזור של האוניברסיטה, שייח מוניס היה עדיין אזור של כפרים ערבים, היה צריך להכניס לשם אנשים על מנת שלא יחזרו הפליטים, ויהיו שם אנשים כבר בתוך הבתים, ובאמת זה היה הפעתים של תל אביב. הוא מבקש אותם להיכנס אל הבתים הללו, והם עושים כמצוותו. הם נכנסים, אפילו יש פרוטוקול של בקשתו במסמכים ממשלתיים של משרד ראש הממשלה, של הממשלה, והם נכנסים לבתים הללו. כשהם נכנסים לבתים האלה ב-1949 ומתחילים לאייש אותם, כבר הראשונים שהם האבות והסבות של מי שמתגורר בגבעת עמל, ידע שהם נכנסים לבתים בעלי ערך אסטרטגי, ואז הם מבקשים כבר מההתחלה לקנות את הבתים. לרכוש את הקרקע, סליחה. מה שקורה באותם זמנים, דבר מדהים, בעיקר ראשי הערים של תל אביב לדורותיהם, רוקח ואחרים, הם מתנגדים למחירת הקרקע לתושבים. באופן קטגורי מתנגדים, פונים לרשות לפיתוח בשעתו, ואומרים, אסור למכור את הקרקע הזו לאנשים הללו. הסיבות הם, שהם סיבות פשוט, שלא לומר, על גבול הגזעניות, ומונעים מהם את רכישת הקרקע הזו. דרך אגב, לטובת הידיעה וההיסטוריה, בצד השני של איילון, איפה שהיום בית החייל או שיקון צמרת, שהוא עם שכונת הווילות, אולי מהמהודרות של תל אביב, מתארגנת קבוצת פקידים ציבוריים של האפוטרופוס הכללי ועיריית תל אביב, ומקבלת מרשות מקרקעי ישראל לבנות במקום את מה שהיום לימים הופכת להיות אחת משכונות הווילות. הם מקבלים את הקרקע לרכישה ובונים שם את שיקון צמרת. העובדי עיריית תל אביב ועוד כמה פקידים ממשלתיים, וממשיכים באופן עקבי לא לתת לאנשים האלה לקנות את הקרקע בצד השני של איילון, בצורה עקבית. ואני ככה מגיע אל התושבים האלה, והם אומרים לי, תשמע, בוא, מה שאני אומר לכם זה כמובן אחרי שאני עושה עבודה משפטית במשך שנה, אומרים לי, בוא,
תהיה איתנו, ואז אני נכנס, כמו שאני אוהב תמיד לעשות בתביעות משפטיות, אני נכנס לתוך ארכיון המדינה, לתוך ארכיון של עיריית תל אביב, ארכיון בתי המשפט, ללמוד את סיפור גבעת עמל. יחד עם מי שעושה את זה ביתי בשעתו, עורך הדין גולן קשי, שותפי לתיק, אנחנו מחליטים שאנחנו הולכים בגבעת עמל ועושים משהו שלא עשו, אני חושב, עד לאותו הרגע בשדה המשפט בישראל, וזאת תובנה ייצוגית. אני אומר, סוגריים, למי שלא לומד משפטים, כמה מילים על תובנה ייצוגית. תובנה ייצוגית, המקור שלה זה בדין האמריקאי, באוכלוסייה מוחלשת, אוכלוסייה שחורת האור, שלא יכלה לפנות לבתי המשפט, ובאו לייצג אותה קבוצה של עורכי דין. בישראל התובנה הייצוגית נכנסת בחקיקה לפני קצת יותר מ-2006, פחות או יותר נדמה לי. והפרקטיקה של תובנות ייצוגיות בישראל זה תובנות ייצוגיות צרכניות. כלומר, אם סלקום, צורך העניין כדוגמה, שיש לו חלילה כדוגמה, אם גובה קצת יותר, אפשר לתבוע את סלקום בתביעה בשם כל הצרכנים, או את חברות, משקאות קלים, או חברות, כל חברות אחרת, אם הן לא מתנהגות כראוי, חברות כלכליות, אפשר לעשות תביעה ייצוגית, ובשם צרכני לתבוע אותם, ואז בדרך כלל מגיעים לפשרה. אבל בישראל לא הגישו תובנה ייצוגית חברתית בשם אוכלוסייה מוחלשת. אנחנו ראינו את זה כהזדמנות, שהגיע העת באמת שהמסלול הזה של תובנה ייצוגית יקבל את המימד שהוא נלמד מהדין האמריקאי, ואפשר יהיה להגיש תובנה ייצוגית חברתית בשמה של אוכלוסייה מוחלשת. וכך אנחנו עושים. אנחנו יושבים שנה, במשך חודשים ארוכים, אלפי שעות על החומרים, משכנעים את מי שביקש את עזרתנו בשכונה להגיש תובנה ייצוגית. כשאנחנו תובעים פיצוי, בניגוד למה שהיה עד עכשיו, שבלימים השטח הזה נמכר לדנקנר, ואחרי זה דנקנר מחר אותו לתשובה, אנחנו לא, ותשובה ניהל ומנהל תביעות, או ניהל תביעות פינוי כנגד התושבים, אנחנו באנו ואמרנו, אנחנו לא מתעסקים עם תשובה, אנחנו מתעסקים עם מי שאחראי היה לאומללות שלהם. כמה אחראי לאומללות שלכם? אני אומר כמה מילה, זו מילה נוספת היסטורית על זה. כשהם ישבו במקום מ-1949, ב-1961, תוך כדי ניסיון עקבי ואסטרטגי לא לתת להם לקנות את האדמות, ב-1961 ראש עיריית רבינוביץ', ראש עיריית תל אביב, מביא את סולל בונה, לרכוש את האדמה, וסולל בונה שהייתה חברה הסתדרותית, קונה את האדמה הזו, אבל מבטיחה לתושבים בחוזה מ-1961, שהיא תבנה במקום, ותיתן דיור אקוויוולנטי למי שגר במקום, ל-120 משפחות שהיו שם, פחות או יותר, היא תיתן דיור אקוויוולנטי, כלומר דיור שווה ערך, זה איפה שבבלי, קצת יותר בגבול של בבלי היום. הם הבטיחו שהם יבנו שם, ויתנו לאנשים שם, לכל מי שגר בשטח, או נוכח בשטח, עם המשפחה שלו, יבנו לו דיור אקוויוולנטי, סולל בונה, נכנסת לתמונה ב-61, כמובן שלא בונה דבר וחצי דבר, והמדינה גם לא אחראית ולא מפצירה בה לבנות, והתושבים האלה באמצע תל אביב, בלב ליבו של המטרופולין, חיים בתנאים של כמעט, הייתי אומר, מחנה פליטים, ואף אחד לא דואג להם, והמדינה לא אוכפת את ההסכם עם סולל בונה, והם נשארים שם במעמד, כל הזמן הם עוברים יד, מסולל בונה לבנק הפועלים, ומבנק הפועלים לדנקנר, ומדנקנר לתשובה, ומתנהלות נגדם תביעות פינוי. כשאני מגיע אל התיק הזה, אני בא ואומר, רגע, אנחנו לא מתעסקים עם תשובה, מי שאחראי לסיטואציה הזאת, מי שבאמת הביא את הסיטואציה הזאת, את הפורענות הזאת על ראשיים של האנשים, אלה הם המוסדות. זו מדינת תל אביב, זו מדינת ישראל ועיריית תל אביב יפו. ואז אנחנו מתחילים להגיש תובנה ייצוגית, זה קורה ב-2016 באפריל. עושים את ה... ובמעמד הזה של הגשת התובנה ייצוגית, אנחנו עושים מסיבת עיתונאים בשכונה, עם חברי כנסת, יוסי יונה, שולי מואלם, דוב חנין, אילן גילון. אנחנו בעצם מנהלים, בעצם מגישים תובנה ייצוגית. הייחודיות של התובנה הייצוגית הזו, אנחנו מחליטים לעשות מסיבת עיתונאים במקום, בשכונה, ולתאר את הנקודות העיקריות שיש בתובנה הייצוגית הזאת. עכשיו, זה במעמד של חברי כנסת, זה במעמד של תושבי השכונה, והעד הציבורי
של ה, של ה, של הגשת התובנה הייצוגית הייחודית במקרה של גבעת עמל, בעצם מופיע בכותרות הגדולות, כי יש בו מימד ייחודי של תובנה ייצוגית חברתית בשם אוכלוסייה מוחלשת, ואת זה אנחנו עושים שם באפריל 2016. ואז אנחנו מגיעים, שוב, זו תביעת פיצוי, ואנחנו מגיעים לדיון ביוני, נדמה לי יוני 2016. תעביר לשקופית הראשונה. זה המסיבת עיתונאים. הנה, אתם רואים? זו עבודת המחקר שעשינו במשך תקופה ארוכה. אמירות גזעניות של בכירים בעירייה והורדה מכוונת של, זה בדמרקר, של רמת החיים בגבעת עמל, עולים מפרוטוקולים של דיונים שנערכו מאז 1960. אני גיליתי את הפרוטוקולים הללו. גיליתי למשל שיהושע רבינו ב-1960 אומר, החומר של גבעת עמל זה חומר אנושי אחר, הערה נוראה, ושלמה לאט ב-87, ראש העיר המיתולוגי אומר, אני לא מתכוון להשקיע בגבעת עמל, אני מתכוון להמלל להם את החיים. המצב שם באמת רע, ויש לי כוונה ששירותים כמו תאורה, ביוב ומדרכות יהיו רעים עוד יותר. כלומר, הוא עושה מאמץ כדי לגרום לאנשים לנוס מגבעת עמל, כדי שלא יהיה להם מעמד על השטח הקרקעי, האסטרטגי והחשוב והיקר הזה. אבל ב-87... שנייה, שאלות אחרי זה. מה? לא להפריע. אוקיי. ואז אנחנו מגלים את הפרוטוקולים של ישיבת העירייה, מגלים את מה שהעירייה עושה, מאמללת את חייהם של התושבים בכוונת מכוון, ואנחנו מגיעים לדיון ב-2016 בפני כבוד השופטת דוקטור מיכל אגמון גונן, שופטת בית המשפט המחוזי בתל אביב. בדיון הראשון שמתקיים ביוני, בתוך נרטיב היסטורי משפטי שאנחנו כותבים לבית המשפט, מציעה השופטת מיכל אגמון גונן הצעה מדהימה, היסטורית, חלוצית, פורצת דרך, שפעם ראשונה מתכתבת עם העוולות שעשו פה לאוכלוסיות מוחלשות. וצריך להבין, בישראל היו הרבה מאוד שכונות שהרבה מאוד, הבסיס שלהם היה אוכלוסייה מוחלשת של הימים, הקימו עליהם אימפריות כלכליות עצומות, שכונת ממילה בירושלים, אפילו, זאת אומרת, שהיו שם אנשים שגרו ופינו אותם בעבור צור נקוב, הרבה מאוד שכונות יש את הסיפור הזה, אבל בפעם הראשונה שזה מגיע להיכלה של כבוד השופטת מיכל אגמון קונן, היא מוצאת את הצדק שבטענה הזאת, ואומרת, תראו, אני מבקשת להניח בפניכם את הצעת הפשרה כדלהלן. היא אומרת, אכן, מה שקרה זו עוולה גדולה מאוד, אני מציעה, כך בהצעת הפשרה הראשונה שלה, שכל משפחה תקבל פחות או יותר דירת 4 חדרים באזור של המגדלים ושיכון בבלי, כפיצוי על מה שקרה להם שם, והיא גם מציעה את זה כפיצוי היסטורי לאחור. צריך להבין שהמון משפחות נטשו את גבעת עמל באור שיניהם, קיבלו 50,000, 30,000, עשרות אלפי דולרים בודדים, נמלטו מהשכונה ומהחיים הנוראים שהיו שם. שופטת מיכל אגמון גונן אומרת, מי שיבוא ויוכיח שהוא היה במעמד מכירת הקרקע, גר שם לסולל בונה ב-61, וגם אם עזב עם 30,000 דולר, יערך כיזוז מערך הדירה, של 4 חדרים במגדלים, במגדלי בבלי, שזה נע בין 4-6 מיליון שקל, 4 חדרים במגדלי יור, 120 משפחות, תעשו את המכפלה הפשוטה, תגיעו ל500 מיליארד שקל פחות או יותר, אם לא יותר, ואומרת, במעמד הצעת הפשרה הזו, אומרת השופטת מיכל אגמון גונן, למדינה ולעיריית תל אביב, עכשיו תלכו ליזמים ותעשו את העבודה מאיפה להביא את המשאבים הללו לטובת הפשרה הזו. אני במעמד הזה חשבתי שוואלה, אם יש שכר למאבק חברתי ארוך שנים, הגיע העת לעשות אותו. ובאמת צריך להבין שאני גם כעורך דין טיפלתי בזה מתוך מקום של אם תהיה תמורה אני אראה אותה בסוף, ולא גביתי מהם שכר טרחה, כי ראיתי את העניין הזה כחלק מהמשימה שלי, שקיוויתי שתהיה לה תמורה בסוף, ומה שהציעה השופטת היא תמורה שיכולה הייתה להניב גם עבורי לא מעט, כמו שעבור התושבים עצמם. זו הייתה הצעת הפשרה שלה.
ואז פניתי לתושבים. ולפחות היה נראה על פניו שתושבים אכן מסכימים לדבר הזה, ואנחנו הולכים לפריצת דרך, ועכשיו זו בעייתה של המדינה ושל עיריית תל אביב, מניין לקושש את, את הסכום הזה, שעושה צדק היסטורי ופיננסי סוף סוף עם השכונה שחייהם של האנשים שם היו לא פשוטים. אבל דומה שהשמחה הייתה מוקדמת מדי. פתאום התושבים מתנגדים באופן קטגורי להצעה הזאת. תושבי השכונה באו ואמרו, ביקשו ממני ואפילו טבעו ממני לסגת מהתביעה. הם טענו שזה הפקרה שלהם. ניסיתי להחזיק בשרבולם, להגיד להם מה, אין עוד אח ורע להצעה שכזו. אבל הטענה שלהם הייתה, שהיום אני יכול לומר אותה, כן, אחרי הרבה, הם נטו לחשוב שהפיצוי ראוי שיהיה לו לכל בית אב, לא לכל משפחה, אני אסביר את זה. במקום היו מספר משפחות, נשארו שם עשרות משפחות, 18, 20 משפחות, שגם הילדים שלהם נשארו במקום. ואז הם טבעו ובאו ואמרו, תראו, אנחנו גם רוצים את אותו ערך פיצוי יהיה גם לילדינו, כמו בקיבוצים ובמושבים עם הבן הממשיך, וזה שלנו יהיו גם, זו הטענה שעלתה, כן? ולכן מגיע לנו הרבה יותר לכל משפחה. אני די נדעמתי מזה ואמרתי, תראו חבר'ה, יש לנו פה הצעה, וגם השופטת אמרה להם, לו אורחם היו מקבלים את הדירה, לו סולל בונה, היו בונים את הבניין, את הבניינים האלה ב-61, אז ההורים היו מורישים לכל ילד, ובירושה שלהם הייתם מתחלקים. זה לא שכל ילד יקבל עכשיו דירה בערכים הללו. זה הייתה התנגדות מטורפת. זכיתי לשיימינג היום בפייסבוק, בתקשורת, אחרי שנים, אחרי עשרות שנים של מאבק חברתי שיכולתי להתמודד, תאמינו לי, עם אנשי און, ואנשים וקרקעות, וקיבוצים ומושבים, ופתאום האוכלוסייה שבשמה באתי, יצאה נגדי בטקסטים נוראים. מי ידע שזה מה-23 ל-12 באינטרנט? מי ידע שמשה קריף הוא זה שיביא לנו את חורבן הבית? משה קריף מחבק מתווה פשרה שמחזיר את תושבי גימת עמל מבחינה קניינית 55 שנה לאחור. משה קריף מבקש להחריט את קהילת גבעת עמל שחיה בשכונה, ואני אומר לכם משהו. גבעת עמל, אחד הדברים שגיליתי, זה לפעמים כשאתה נוגע באמת, ומישהו אחר מתקרב לשם, מיד גם עולים האינטרסים הסמויים והגלויים שלו. למשל, התקשורת. אף אחד בתקשורת לא באמת נכנס למהויות של, של מה שקרה שם. כי ברגע שמושמע הכאב, זה נורא רייטינגי לשמוע כאב וצעקות וביבים את המיקרופון, ויש טובים ויש רעים, אז הכל ברור. אבל אותה עומק של בעיה ופתרון, לא תראו בתקשורת. תראו פוליטיקאים שמגיעים, שמצטלמים תמיד ליד המצוקה, כי זה מצטלם טוב ומביא רייטינג מטורף, כי זה עושה אותך חברתי. אבל כשאתה בא ואומר, רגע, ניתן לפתור את הבעיה הזאת, כולל אגב אקטיביסטים מזרחים, שיצאו כנגדי באופן אישי וישיר, בשר מבשרי, איך אמרו לי, תצא מהתיק הזה. שאלתי למה? הם אמרו לי, כי מנהיג חברתי לא יכול להיות בתיק, לייצג בצורה כזאת. אמרתי, איזה סוג של נשוא פנים או בגידה במאבק החברתי יש בלהביא 500 מיליון שקל לאנשים, כולל אלה שלא קיבלו. קיבלתי קיתונות שאני אומר לכם, אני מאז, זולת אבנר ידידי, לא סיפרתי את הסיפור הזה, לא הבאתי אותו לתקשורת, כי בתקשורת מספרים סיפור אחר. מיד אחר כך מופיעים שתי כתבות, אחת בדמרקר ואחת בגלובס. עיניים גדולות, הסחרור של מחירי הנדל"ן בשנים האחרונות סחרר גם את ראשם של תושבי גבעת עמל, אלי ציפורי, פצע פתוח, למה דחו תושבי גבעת עמל פיצוי של 4-5 מיליון שקל? הם דחו. דרך אגב, תכף אני אגיד לכם מה הם קיבלו, בפועל. לא, אחרי הפינוי כבר אפשר לדבר על הסכומים הללו. והם דחו את ההצעה הזו. ואני קראתי על זה ההחמצה. הכותרת בדמרקר, למה תושבי גבעת עמל מסרבים לחצי מיליארד שקל ומבקשים 1 שקל במקום? אמרו לי, אנחנו לא רוצים פיצוי על העוולה, אנחנו רוצים על הפינוי. אמרתי, אבל מציעים לכם פיצוי.
בערכים פנטסטיים. ואז באו לבית המשפט, בניסיון, קודם כל עשו כמה דברים שלא יעשו, כמו שאמרתי, גם כלפי אישית, ותוך מסע הכפשות נוראי. ואז עשיתי את מה שקורה בתביעה ייצוגית. תראו, בתביעות ייצוגיות, כולל בארצות הברית, התובע הייצוגי, שתמיד אתה לוקח אחד או שניים בשם הקבוצה, תמיד מאוים. ויש סכנה שהוא יברח מהתביעה הייצוגית, כי אולי החברה תיתן לו איזה צ'ופר, אולי הארגונים שבשמם צריכים לשלם הרבה כסף ייקחו אותו, אולי יאיימו עליו. כך היה בדין אמריקאי. דוקטור ברק עתירם, שמלמד פה באונו, נכון? הוא לא. בספיר, משפטן, שבדק את הסיפור הראשוני של תביעה ייצוגית שהחלה עם השחורים בארצות הברית, וראה את האיומים עליהם וכתב עבודות באוניברסיטה האמריקאית, עבר, נכון? עבודות מרתקות על זה, באמת יש איומים, וגם היו איומים פה. אחד הדברים, אחת מהטובות הייצוגיות אמרה לי בחדר, בשיחה מוקלטת שהיא הקליטה והביאה לבית המשפט, ולימים פענחתי, מה, אתה רוצה שיהרגו אותי אם אני אסכים להצעת המתווה של השופטת? אני לא ידעתי בזה בכלל. אבל עשיתי את מה שעושים, ובתביעה הייצוגית מה שחשוב זה הטענה יותר מהטובע, החלפתי את הטובים הייצוגיים. זאת אומרת, בית המשפט אפשר לי להחליף את הטובים הייצוגיים ולהחליף אותם ולהביא אחרים שגרו בשכונת גבעת עמל ולהמשיך את התביעה. אבל במהלכה של התביעה, באיזושהי נקודת זמן, אמרה לי השופטת בתוך ההתנהלות הראשונית של התביעה שסיכוי המימוש שלה באופן שאני רציתי הם לא גבוהים, ולכן חשוב בשביל ההיסטוריה, ביקשה ממני להסתלק מהתביעה, מה שנקרא בלשון המשפטית הסתלקות מתוגמלת, ובצר לי, ובגלל שהשופטת המאוד פורצת דרך הזאת, דוקטור מיכל אגמון גונן, החברתית מאוד, אמרה, אולי יהיה בכך כדי לכתוב פסק דין עקרוני והיסטורי על מה שהיה בגבעת עמל, הלכתי עם הקו הזה, ואכן, באפריל של השנה, באפריל 21, השופטת מיכל אגמון גונן מוציאה פסק דין היסטורי, משמעותי, שפשוט רק מדבר על העוול שהיה שם, וקובעת באופן אמיץ שסיפורה של גבעת עמל הוא תמצית המהות של משפט ועוני, המפגש בין אנשים החיים בעוני לרשויות בניסיון לעמוד על זכויותיהם, שופטת בית המשפט המחוזי, דרך אגב, מועמדת לעליון היום, קובעת, המדינה הפרה את התחייבותה לתושבים, וכמובן מעל הכל מדובר בעוול היסטורי, כשהיא מאמצת ב-65 עמודים של פסק דין מעדעד את מה שקרה בגבעת עמל מבחינת האחריות הרשויות. הדבר המשעשע, או לא משעשע, או עצוב משהו, שתושבי גבעת עמל שהתנגדו בחריפות וביקשו למחוק את התביעה, בכל התבטאות ציבורית שלהם מאז אפריל מנופפים בפסיקה של מיכל אגמון ואומרים הנה תראו כמה היא אמרה שאנחנו צוללים. כמובן שהפסיקה הזאת לא הייתה הסתלקות מההליך הייצוגי שהתמורות בה באמת היו תמורות שלא דיברו על הסכומים שאני דיברתי עליהם, תמורות זהומות כמובן ביחס לסכומים הללו, ואמרה קיבלה פסק דין עקרוני היסטורי וששם את הסיפור של גבעת עמל על ה... באופן כמו שהוא צריך להיות. והדרך אגב, תושבי גבעת עמל שהתנהלו, אלה שחלקם גם יצאו מהתביעה שאני רציתי לייצג, שטבעתי בשמם, הם קיבלו תביעות פינוי, זה ההליך שהתקיים במחוזי, בשלום, במחוזי, עם ערעורים, משהו פחות או יותר 3 מיליון שקל לכל משפחה, ואז זה לא לכל המשפחה, זה לכל בית אב, כי יש שם עוד ילדים, זה הגיע לעליון, ובעליון זה נסגר פחות או יותר בסכומים האלה לכל משפחה. ל-18 משפחות שהיו שם. זו ההכרעה של השופטת. מאוחר מדי, בית המשפט קבע כי המדינה אשמה בהפקרת גבעת עמל. זה היה באפריל. עוד אחד בבקשה. וזה הפינוי. לפני 3 שבועות, באופן ש... היה עצוב, בעיניי גם החמצה מאוד גדולה,
אבל שוב, התקשורת מגיעה, מסקרת, תמיד יש רעים, תמיד יש טובים. אין סיפור עמוק שמספר את הסיפור, כפי שאני מספר לכם אותו, על גבעת עמל וההחמצה הגדולה שהייתה שם. אומר עוד מילה אחת, האם זה פרופסור יובל אלבשן כתב על ההחלטה ההיסטורית של בית המשפט, ובאמת עולה, האם גבעת עמל זה הסוף? לא, יש עוד פרק במערכה. מדינת ישראל ועיריית תל אביב ערערו לערעור לעליון על ההחלטה של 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 המחוזי בתל אביב. המהות של הערעור הזה היא שאסור, הם מזהירים מפני פתיחת הדלת בפני תביעות ייצוגיות חברתיות, כיוון שהם אומרים שזה תביעה ייצוגית היא רק במרחב של תביעות ייצוגיות צרכניות, ואסור לתת לזה להיות. הדיון הוא אני נערך אליו כבר היום ב-21 לשלישי, במרץ הקרוב. הוא יהיה דיון מעניין לבחון האם אולי גבעת עמל תיתן את שמה בסוף לתביעה, למנגנון חדש והיסטורי בדין הישראלי של תביעות ייצוגיות חברתיות, או לא. כלומר, אני מניח שבית המשפט לא נצטרך לדון בזה. אנחנו מתכוננים לדיון הזה בעוד כמה חודשים, שהמהות שלו בעצם מנגנון התביעות הייצוגיות שנלמד מהדין האמריקאי, נלמד מתביעות ייצוגיות לאוכלוסיות מוחלשות, משם גם הדין הישראלי אימץ את התפיסה האמריקאית הזו. הפסק דין המפורסם ביותר הוא פסק דין בראון של שחורים שניסו להתכנס לבתי ספר של לבנים, ואהרון ברק הגדיר את פסק דין בראון כפסק דין החשוב ביותר שהתקבל בבית המשפט האמריקאי במאה הקודמת. מעניין יהיה לראות אם בית המשפט הישראלי, בית המשפט העליון הישראלי, יאמץ את הגישה של תביעה ייצוגית חברתית, ואולי יהיה בכך באמת הפרק המסיים של שכונת גבעת עמל. אני אסכם ואומר שמבחינתי לסיפור הזה יש גם משמעויות היסטוריות, ציבוריות, משפטיות, אבל גם מבחינתי זה גם היו משמעויות אישיות לא פשוטות, כפי שסיפרתי לכם. זה מלמד, אני גם נהגתי לחשוב ש... זה בערת אגב, למה ההתנגדות אליי או אל שכר תיחה שלי הייתה כזו גדולה, הרי לא גזלתי מאף אחד. וזה כבר הכניס את העניין למקום קצת שהוא יותר תרבותי ויותר, אני באמת לא יודע, לא מבין את זה, אבל דבר אחד זה כן עשה, זה די השתיק אותי. ומעולם לא סיפרתי את זה עד לערב הזה, באופן שאני מספר את זה כך. כי חשוב לספר את הסיפור הזה, אמרו לי אפילו גם לכתוב את זה. אולי אעשה כן. זהו, אני אשמח לשאלות, תודה רבה. אוקיי, אנחנו פתוחים לשאלות, בבקשה חברים, חברות. כן, בבקשה. אני רק רציתי לשאול, בסופו של דבר, בסופו של דבר, כל משפחה, מה היא קיבלה מהמדינה? 3 מיליון, פחות או יותר ממוצע של 3, זה היה 18 משפחות קיבלו 40, נדמה לי 42 מיליון שקל ל-18 משפחות. מ-20 משפחות, שזה... כן. גם אלה שגרו בעבר. איך את זה הם הסכימו, ומה שהיה לפני כן שזה יותר, הם לא הסכימו. הם היו גרידים. אבל כאן זה היה פסק דין, הם לא הסכימו לגודם. כן. הם לא הסכימו להסכם פשרה. להסכם פשרה. הם היו גרידים. כן, לא פה. הפסק דין של השופטת... השופטת זה היה פסק דין. פסק דין בהסתלקות מתוגמלת, משהו שהוא יותר היסטורי ויותר מסמך היסטורי. ופחות היו לו תמורות עבורם. לא היו לו תמורות עבורם. כן, זה היה יותר טוב מבחינה... זה מבחינה היסטורית, כן, כן. כן, נכון, נכון, נכון. העירייה הסכימה להסכם שלנו? לא, מה פתאום? ודאי שלא. עוד לא הגענו לזה אפילו. ברגע שהשופטת שלחה את המדינה ועיריית תל אביב לבדוק מאיפה מקורות הכסף, עוד לפני ההסכמה שלהם, הם ביקשו לסגת מהתביעה. זאת אומרת, הם ביקשו למחוק את התביעה לפני בכלל שהמדינה ועיריית תל אביב הגיבו אחד. אבל עדיין יש אפשרות שגם אם היו מסכימים, העירייה לא הייתה מסכימה. אבל אז זה היה... אבל אז הייתה הדעה של שופטת. הייתה הדעה של שופטת, ברגע ששופטת מובילה את ה... כן. דודה, רצית להגיד משהו, על טבע האדם. שהוא גרידי.
והנה, הכל יפוצץ להם בפרצוף, ואני חייבת להגיד שיש לי משפחה שהייתה גרה בגבעת עמל. ואני לא הכרתי את הסיפור ככה, אני רק ידעתי שפינו אותם, והפשרה הייתה שהם מקבלים דירה. ומעבר לזה הייתה לי חברה של אמא שהייתה גרה במגדל איוב. אז זה היה מצחיק, איך אמא כאילו... איך התחלת, כאילו, אני לא הצלחתי להבין, חברה שלך כאילו יכול גרה במקום שפינו משום המשפחה שלה. איך זה מסתדר לך בראש? ועכשיו אני מבינה שאנשים פשוט לא מספק אותם מה שהם מביאים להם. זה פשוט אבסורד. אנשים כאילו איבדו פה דירות בבבלי היום, אז הוא מטוען על דירות ששוות 4-6 מיליון. זה מעצמה של נדל"ן שירדה להם מהיד בשנייה, כי הם פשוט אמרו, גם אתם באתם אליו, אני לא רואה שהוא, לא מבינה את הצד שלהם. בן אדם הייתם בהרצאה שלו, ביקשתם, הביא לי לכם את כל, כאילו, את כל הדברים, פתח את הקרביים, הביא לכם את האופציה הכי טובה, ואהבתם אותו, כי מי אמרת, ללכת ככה להגיד בתקשורת, צבא, אבל לא מסכימים אותו, חושבים שאתם יכולים לקבל יותר, תביאו בן אדם שיבוא ויביא לכם יותר. הלכתם למישהו אחר, בבקשה, כאילו, לא רק זלזלתם בו. אבל זה בדיוק הקלות. לא, תאוות פצע. זה בדיוק הרבה זה שאפשר להרים בן אדם ואפשר להפיל בן אדם, וזה פשוט מזלזל. אבל יש לטוב. באופן איש, כן. תגיד, התנצלות אותך לך כי יש על זה? כלום. מה פתאום? אתה בא לא יודע מה נפלת שם הרבה? לא, לא. בבקשה. עידן, בבקשה. זו שאלה הייתי שאומר קצת מוזרה, אבל האם לפי דעתך כעורכי דין בנושא הזה, היו יכולים לבוא בגישה שונה, לא בגישה יותר נחמדת התורה, זה לא המקום שאני בא ממנו, אלא לנסות להסביר שלא עושים להם פה עוול, או שהם לא ימצאו משהו יותר טוב, או שבאמת זה הפתרון האידיאלי, ואין מנוס מזה להגיע לעמק השווה, כדי שהדבר הזה יבוא... תראה, אני אגיד לך משהו... אני אגיד לך למה אני שואל את זה, כי בדרך כלל, כשעורכי דין מגיעים ללקוחות, האינסטינקט הראשון של הלקוח, עורך דין של הצד השני מנסה לדפוק אותו. ואני לא רואה הרבה עורכי דין שמנסים להרגיע את הצד השני ולהעליד את הרוחות ולתת פה באמת פה באמת השווה. זה מקור אמיתי, לזה אני שואל. לא כך הבנתי, אבל אני אגיד לך, הם הגיעו אליי גם כעורך דין, אבל כבן אדם שיש לו אג'נדה של צדק חברתי. ואני לקחתי את זה מהמקום הזה. היה להם קשה מאוד עם החישובים שהם עשו לי על שכר הטרחה שלי. ואני אגיד לך משהו שאני יכול להגיד אותו, כי אני אקטיביסט מזרחי כבר 25 שנה. אם הייתי ממקום אחר, הם לא היו עושים לי את זה. חד משמעית. אם הייתי מידה אחרת, ממקום אחר, והשורשים שלי לא היו מהשכונה, ולא באתי, לא עשיתי את כל הדרך... אני אומר לך באופן קטגורי, שאם הייתי מהשמות הגדולים, זה לא היה קורה לי. את יודעת, זה מבחינתי היה הכי מטלטל. כלומר, לא אתה. לא אתה. לא אתה. וכשאני הבנתי שזה לא אני, למה הפסקתי את הפעילות הציבורית שלי, אני אגיד לכם. הוא יודע את זה. כי הבנתי שאני לעולם לא יהיה הרול מודל שלהם. לעולם. כן. זה כואב לי לשמוע שאתה אומר דבר כזה. כן. ממש, באמת. וכשאני הבנתי את זה, אז משכתי ידיים מפעילותי הציבורית. ואני, אם תקישי בגוגל, ואם תקישי בגוגל, ועל עשרות השנים שאני... אני, בזמן שדיברת, דרך אגב, אני כל כבר שאמרת, בדקתי והסתכלתי וקחתי עליך. הם בודקים כל מה שאנחנו... כן. סקפטי. לא, אני סקפטי. קראתי את הרקע שלך, ואני, ברגע שהבנתי את זה, משכתי את ידיי, ובאמת, היה לי המון אנרגיה והמון רצון, ויכולתי להתמודד עם העוולות הכי קשות, ועם הצדק החברתי, ולעמוד בשער, וברגע שזה בא מה... אני אגיד את זה אחרי... מהבייסליין. כן. אתה חייב לכתוב על זה משהו. כן, כן, אומרים לי את זה הרבה. אומרים לי את זה הרבה. אבנר אומר לי את זה כל הזמן. כל פגישה שלי איתו, הוא אומר, מתי אתה מתחיל לכתוב את הספר? אתה חייב.
הספר. אני חייבת לומר שאני מאוד רגישה לקטע החברתי הדתי מאוד. אני חושבת שאני שומעת בלי סוף סיפורים מה היה עם בן גוריון מקום המדינה, בעדות המזרח והפנקס האדום. אני גם יכולה לכתוב ספר על זה. והיום במקרה חזרתי עם אבא שלי מאיכילוב, ואנחנו גרים ברמת השרון, אז נסענו באמת על הגשר ודיברנו על ג'מוסין. ואני חייבת לומר שהרושם שלי היה שונה לחלוטין, ואחרי שהערת באלף את עיניי, אני לא מרחמת עליהם בכלל. כמו שאמרתי, יאללה. זאת אומרת, אני חושבת שכל האי צדק שחשבתי שאולי יש פה, אבל גיליתי שכנראה שבבית משפט, במיוחד עם מיכל אגמון, שדרך אגב אנחנו גם למדנו עליה בקליניקה אור במשפט, כי באמת כשופטת מאוד חברתית, וכן, אני חושבת שכן, בתי המשפט כן יכולים לעשות צדק, רק שחבל שאנשים שפועלים עבורם, את יכולה לראות עד היום אותם מופיעים, לפני יומיים הם מופיעו, נציגי השכונה, מדברים כמה עוול, כמה... עכשיו, זה לא שאין עוולה, יש עוולה, אבל יש גם החמצה. נכון, אבל היה יכול להיות תיקון פה. נכון. ומיכל אגמון הניחה את השביל לתיקון. היה לך הצעה בסוף לתת ל-120 משפחות, שזה נראה לי השיא של מישהו אי פעם היה מקבל שם, לקבל 3 מיליון כל... יותר אפילו, הרביעה אתה... כן. והם סירקו לזה. מה הייתה ההצעה שלהם כן הם עסקים? מה הם ניסו להשיג בשורה התחתונה? הרעיון היה, אני חושב, אם אתה שואל אותי, זה שאני, הם חשבו שהילדים שלהם יהיו במעמד של בן ממשיך כמו בהתיישבות העובדת, והם הם יקבלו פיצוי כזה גם. אבל כאילו, באיזה קונסטלציה זה גם היה קורה בשכונה? הרי אין, כאילו, לא היו בונים. מצאו את כל מגדלים. אני חושב שזה הלך למקום הזה, אם אתה שואל אותי. אבל בהצעה של השופטת, היא בעצם התחמה את זה עד 1960. היא אמרה במעמד מכירת הקרקע לסולל בונה, בניינים שלא נבנו מעולם, 120 משפחות שיוכיחו, אגב, כמו המשפחה ההיא שכבר עזבה, גם אם היא עזבה בשביל צרור נקוב, יערך כיזוז, זה היה תיקון היסטורי פשוט שלא היה כמור. אם יבואו עם ההוכחה ששילמו 50 אלף דולר, יעשו את זה התאמות להיום, זה יהיה 70 אלף דולר, יקבלו עוד כמה מיליונים. אז מה שקרה בעצם זה שהבנים שלהם בנו איזה צריף ליד. כן, כן. בנו צריפות צריף. כן, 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 בבקשה. אני רוצה פחות לשאול, אני רוצה להשתתף ולהגיד משהו קצר, שאני באתי ללמוד משפטים בזכות אנשים כמוך. ובשביל עוד אנשים כמוני שבאו בדיוק מהסיבות האלו, אז אני חושב ש... אסור לך לוותר. ההרצאה שזאת תתקבל, אני יכולה להגיד לך, אצלנו בכיתה שיש יותר ממה סטודנטים בברכה. באמת, זה כל כך חשוב. תודה רבה לכם. אתה חייב להעביר את המסר. תודה רבה לכם, אני אגיד. אני אשמח לדעת אם הטענה העיקרית בפשרה הייתה ממקום של בר רשות, של המובלעת המשפטית שהייתה פה, בנוגע לנושא הזה, כי באמת הוא כאוב. ויחד לזאת חשוב גם להדגיש את הנושא של עיריית תל אביב היה חלק מאוד עיקרי בעניין, בעיקר בגלל הזכויות בנייה שיש לה בשטח הזה מעבר נכון. השופטת הכירה במעמד החוקי שלהם, לא הגדירה אותם פולשים, הגדירה אותם כאנשים שיש להם רשות על הקרקע וכחלוצים, היא עשתה פשוט עבודה נרטיבית מדהימה, במובן של הנוכחות שלהם בקרקע, כתבה אותה, אני מציע לך להסתכל על הפסיקה של אגמון, 65 עמודים פשוט שלא נכתבו כמוהם, והכירה במעמדם על הקרקע והם לא פולשים, והמדינה שמה אותם בדין וברשות, והיה גם בגד סרבי ב-1965 שלא ראה אותם כפולשים, והיא גם נשמחה עליו, מרגלית סרבי, ביתו של יהודי פשוט שאסף שקל לשקל, והלך לבגץ, וקיבלה את הבגץ הזה, ואביה נפטר, והיא אחת, טבעתי בשמה, היא כבר עזבה את המקום, טבעתי בשמה גם בשביל הצדק ההיסטורי לאביה, וכבר ב-65, הגרוש לגרוש הוא אסף, בית המשפט הכיר במקום שלהם כבעלי חזקה על הקרקע. לא, זה לא שהרשות נגמרה, הם הניחו אותם שם, ויש להם זיקה לקרקע והסתמכות על מה שהמדינה שמה אותם שם, בהוראת המוסדות ב-49. אוי. לא,
את יודעת... נכון. ‫חשבים, הוא היה מתחרט, ‫והוא לא היה שבת, לא היה פה כדי לשאול את זה. ‫אני... ‫זו דרך, זו דרך. ‫את יודעת, הייתי אומר הרבה לסטודנטים ‫שהייתי מלמד אותם שפורצי דרך ‫זה אנשים שנסרטים ונחבלים, ‫אבל יש להם משהו שאף אחד אין לו. ‫הם רואים נופים ראשונים. ‫אז יש מחיר לעניין, אין ספק. יש מחירים לדבר הזה, אבל מי שבאמת בעניין, אני יכול להבטיח לו חיים משמעותיים. מה אתה עושה היום? אני מתעסק עם משפטים. אני אבל אני עורך דין של 3-4 תיקים. אני... מה? לא. אבל אני באמת, יש לי מספר זהום של תיקים, אבל אני עושה את מה שאני אוהב, אני היום מטפל ב... במשפחה של יעקב אבולקיאן, המורה הבדואי שהמדינה ירתה, פשוט הוציאה אותו להורג. עשיתי שם גם כן מהלך משפטי מאוד ייחודי. עשיתי תביעה נזיקית ותבעתי עוולה חוקתית את המדינה, שהמדינה הפרה את, ה, את, את, ה, את החוקה היסוד שלו, כבוד האדם וחירותו, ותבעתי שם פיצויים עונשיים, המדינה מעולם לא שילמה פיצויים עונשיים. וכל הסיפור של אום אל-חיראן, של יעקב אבולקיאן, תקראו אותו בעיתונים היום עם... מה שקרה שם, מחש, הכל אצלי במייל. לא, לא, הפרו את כבוד האדם וחירותו. כן, וזה... אני רוצה לשאול את השאלה האחרונה, ברשותכם. משה, אתה פעיל בזירה הציבורית בענייני זכויות מקרקעין באופן כללי, אבל עם זיקה מאוד אדוקה לגורלם של יהודים בארצות המזרח, בשאלה. יש לך חוויה דרמטית מהסיפור הזה. האם אתה יכול לשתף אותנו ברפלקסיות שלך, בהבנות שלך, על הכשלים הכל כך משמעותיים בתרבות הפוליטית של אותה קבוצה שהצגת אותה, והאם זה מקרין על שאר החלקים של החברה הישראלית? טוב, זו שאלה מצוינת, כרגיל. תראה, הסיפור הזה... שהתנהל מתוך מרחבים של, בואו נקרא, מרחבים מזרחיים, כן, הטענה המזרחית, שהיה בה, הנה יש עוול ויש קיפוח ויש, ויש מעשה שלא יעשה. עכשיו, הטענה הזאת היא טענה במקומה, אבל היא לא יכולה להיות רק הטענה הזאת. זאת אומרת, אתה יכול לבוא בשם הטענה של עשו עוול לציבור שאני בא ממנו ושאתה בא ממנו ואחרים הגיעו ממנו, אבל... אם אתה מבקש למסד את המקום הזה על הדנים הרבה יותר בריאים, זו רק בלטה אחת. כלומר, גם אקטיביסטים החברתיים המזרחים שתקפו אותי לצורך העניין בתקשורת, חלקם חברה הטובים ביותר, שבעצם באו והשתמשו במצוקה של... בעצם היו נגד הפשרה הזאת. למעשה, אתה לא יכול להיות נגד פשרה שמטיבה עם האוכלוסייה הזאת בגלל שזה מצטלם טוב בטלוויזיה וזה תומך בהגדים שלך על הקיפוח. אתה לא יכול לעשות את זה, זה אינסטרומנטליות, זה נורא והיום. ברגע שאתה משתמש, ברגע שאתה לא קופץ אל ההצעה הזאת, ברגע שאתה לא קופץ אל מה שמציעים, ברגע שאתה לא לוקח את מה שקיים, ברגע שאתה נשאר במשבצת של היללה, ואתה מסרב להתעלות מעל הקורבנות, ואתה אפילו מצטלם לידה, כי זה מביא אותך לפריים טיים, אתה לא עושה טוב למשימה שלקחת על עצמך. עכשיו, אנחנו רואים את המרחב הציבורי הישראלי היום בהתנגשות בין שבטית איומה, בין אלה, בין ישראל הראשונה לבין ישראל השנייה, כאשר צריך לקחת את זה למקום מתקן. עכשיו, זה לא, זה אנחנו יכולים לקחת את זה למקום מתקן, זה לא שבצד השני יגידו, יאללה, בואו, בקלות ניקח את זה למקום המתקן. אבל שאנחנו נבוא עם סדר יום מגובש וסדור למקום שאליו החברה הישראלית צריכה ללכת. אתם יודעים, זה כמו, אני תמיד מדמה את זה לפליטים בעזה שנשארים עם המפתח באשקלון ולא רוצים להתפשר על, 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 על העניין הזה של בוא נחיה פה לכל הרוחות סוף סוף כמו שצריך, ביחד. ואז הם נשארים עם המפתח, אם יום נקם ושילם, בוא נראה מה אני יכול לעשות לכם על מה שעשיתם לי. התגובתיות הזאת, יש לה גם ביטוי פוליטי לתגובתיות הזאת. אני אחזור לשלטון ואני אכנס בכם. התגובתיות הזאת היא בעצם תגובה למה שעשו לי, ובמקום להתרכז בתגובה למה שעשו לי, בוא נתקן ונתקדם אל מה שצריך בשביל הציבור הצעיר הזה.
עכשיו, הציבור, אתם, אתם, אתם העתיד, אתם משפט נפלא בפרקי אבות, לא עליך על המלאכה לסיים. אני כבר הכנסתי את המשפט הזה לאחרונה לאחת המצגות שלי. אני כבר מבין שלא עליי המלאכה לסיים, אבל אתם צריכים, אתם, צריכים לקחת את זה למקום הרבה יותר מתקן שהחברה הזאת צריכה. אגב, זה יהיה בתוך, זה יהיה לא פשוט, כי אנשים על מוקדי הכוח שלהם לא יוותרו, לא יוותרו על קרקעות, לא יוותרו על מעמד תרבותי, לא יוותרו על מעמד אקדמי, אבל אי אפשר לקחת את זה מתוך דחף או רצון לבוא חשבון עם מה שעשית לי או להוריי. הרבה פעמים שאלו אותי, דרך אגב, לצד השאלה אם היית עושה את זה אחרת, ברנות טלוויזיה היו שואלים אותי, תגיד, זה לא שאתה נושא את מסע הנקם של הוריך? אמרתי, למה אתם משאירים אותי במשבצת הזאת? זה לא נכון, אני לא הייתי עושה את זה כך. אני בא והקמתי גם את הקשת הדמוקרטית המזרחית מתוך זה שהצענו סדר יום חדש לחברה בישראל. לא נסענו את הכאבים שלנו כדי לבוא איתם חשבון. אני לא נסעתי את הכאבים שלי. מעולם לא הייתי קורבן, גם שגדלתי בדירה של מטר המטר. הצעתי ואני מציע לחברה הישראלית, יחד עם חבריי, בהם אבנר, אופק וכיוון אחר. אני שותק בחמש השנים האחרונות כי הבנתי שיש אנשים שגם קרובים לי ביותר שלא מוכנים לשמוע את זה. וזה טלטל את נפשי. וזה טלטל את נפשי, אין ספק. אני אומר לכם, זה טלטל את נפשי. באופן הכי אישי, זה סגר אותי. אוקיי, אז תודה רבה.